המהממות שלי. בסדר, להתחיל עם משהו כזה חרדי, דתי? אני חושבת שכן, יאללה, תני לנו בראש. אז אני אגיד לכם, אני תמיד מתחילה, לא זזה, לא עושה כלום, אפילו לא מבשלת, בלי לשים צדקה. שיהיה לי ברכה. איזשהו מין רגע של חיבור כזה, שפותח לי, ואז אני יודעת שכל מה שאני עושה, כל מה שיבוא אחרי זה, פשוט מבורך. אז אני אהיה הראשונה, אני שמה ככה כמה מטבעות, קחו לכם, שוטו על זה. איזה יופי. זה תפקידך למשוך את זה לפה. אני תמיד אוהבת למשוך כסף. אבל זה במקרה הזה, זה לתת. ואתם יודעות, כשאנחנו נותנות, זה הכי משחרר שפע. אני חייבת להגיד שבלי קשר מעשר, זה אחד הדברים שאני חייבת לעשות. אני משתדלת לעשות את זה. בבקשה יקרה שלי, תמשכי את ותתרמי בבקשה. לא, זה נחשב בכלל, זה כסף שלך, הילד. לא, זה נחשב כי אנחנו נותנות, ונתינה משחררת שפע לאנרגיה חדשה, וככה מתחילים עם נתינה, ואז אחרי זה הכל יבוא. והדבר השני, ירדן, תהי מוכנה, פותחות ידיים, מבקשות מהקדוש ברוך הוא, שיהיה ברכה במעשה ידינו, תגידו אחריי, ויהי נועם. ויהי נועם, אדוני אלוהינו, עלינו, מעשה ידינו, כוננה עלינו, מעשה ידינו, כוננהו. שוטו. מה שצריך להיות יהיה. יאללה, דברו אליי. יאללה, אז קודם כל תציגי את עצמך, בואי תספרי לאנשים מה את עושה. אני אציג את עצמי, אני רבנית, אני מנטורית, אני יזמית, אני מאוהבת בנשים לא דתיות, ואני מחברת את עולם היהדות, את סודות ההצלחה היהודית, ליום יום ליזמיות, לאנשים שבא להם לעוף קדימה, אבל לא בא להם לעשות את זה ממקום של מרדף, לאנשים שבא להם זוגיות מכבדת ואוהבת ומתרגשת כל פעם מחדש, ולאנשים שמחפשות מענה לאמא, אני חייבת נס, ואני מאמינה בניסים כאילו ברמה אחרת, ואני מקרבת את האנשים לעבר הניסים שלהם. וזהו, בוא נראה לאן הפודקאסט היום לוקח אותנו. מדהים, כיף לי להיות פה. תודה רבה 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 שהזמנתם אותי. תודה לך. ואתם נדירות, ממש. תדעי לך שמהרגע הראשון ששלחתי את האינסטגרם שלך לליטל, היא התאהבה בך. נכון. יש לכם אהבה ממבט ראשון שאת עדיין לא מודעת. בלי להכיר, את רואה מה זה? אני אוהבת אנשים שמחפשים עומק ומדברים על דברים קצת שכולנו צריכים, בסופו של דבר, איך אמרת, לפני שהתחלנו את הפודקאסט, לא שמעו, דיברת שמה שחשוב זה הבפנים, ובשנה האחרונה אני חושבת שכולנו מחפשים תשובות, מחפשים להתחבר, מחפשים להגיע לתובנות חדשות, ואני חושבת שגם הבאנו על עצמנו המון תובנות חדשות, השנה הזאת הבהירה לנו מה באמת חשוב לנו בחיים ומה פחות, ובגלל זה התרגשתי שהחלטנו באמת שאת תתארחי אצלנו, כי ראיתי המון אינסטגרמים מגניבים שירדן הראתה, והיה חשוב לי שזאת תהיה מישהי שמביאה את המעבר, ובשביל זה אנחנו פה. איזה כיף. ושמביאה גם קצת אמונה. נכון. אני חושבת שלכל אורך התהליך של המלחמה הזאת, טיפה נאבדת האמונה. וואו. בין לבין, וגם אנחנו כנשים, הרבה פעמים כשאנחנו מחפשות את הדרך, או כשדברים קורים, אז לפעמים זה מרגיש שיש יותר מדי, וכבר אנחנו קורסות, וגם אין לנו את האמונה שזה יקרה בדרך אחרת. נכון, נכון. ממש ככה. אז בעצם את מלווה הרבה נשים למצוא את הייעוד שלהן, שזה היום משהו שקורה עם רוב הדור היותר צעיר, הנושא הזה שלא יודעים מה רוצים לעשות בחיים. נכון. ומאיפה בעצם את מתחילה את כל הנושא הזה, ואיך את בעצם מלווה אותם להבין מה הייעוד שלהם בעולם. נכון, זה מעניין כי רוב המנטוריות הן לא מגיעות מהעולם של הרוח והדעת, אז בטח הגישה שלך מלכתחילה היא מאוד שונה. נכון. אז תספרי לנו קצת על זה. אז בואו רגע באמת נתחבר רגע פנימה ונצלול פנימה. אני מאמינה, ודיברנו על זה מקודם גם עם זהבית, שבאמת הדור הזה הוא דור אחר, הוא דור שונה. המנטור שלי קרא לדור הזה ימות המשיח, ואנחנו אפילו לא קולטים כמה מיוחד התקופה והעידן שבו אנחנו נמצאים. יש אפשרויות בלתי מוגבלות לעשות כמעט כל דבר, ואיפשהו, מה שבאמת עוצר אותנו, מה אתן חושבות? מה עוצר אותנו? אני חושבת, אנחנו את עצמנו. אנחנו את עצמנו, תמיד. כאילו סוג של איזשהו דמות מסוימת שבנינו לעצמנו, של אני יכולה ואני לא יכולה ואני מסוגלת, וזה יכול לקרות, וגם אומץ, כי זה לצאת לעבר מקומות שדורשים ממך לעשות שינוי, שדורשים ממך לסגור דברים, שדורשים ממך, דיברנו מקודם על זה, שיש לנו המון כאילו אחריות על הכתפיים, אחריות כלכלית, אחריות כלפי משפחה, אחריות של פרנסה, ואז את אומרת לעצמך, בסדר, יש לי חלום, יש לי קריאה פנימית, ואני מאמינה שמי שתראה את זה, ובאמת יש לה קריאה פנימית, היא יודעת בדיוק על מה מדובר, זה מין בעירה כזאת, שאת קמה איתה בבוקר, את הולכת איתה לישון בערב, את מנסה להשתיק אותה, את חיה כאילו את היום יום שלך, אבל יש אש בפנים שבוערת, את לא יכולה להשתיק אותה. מה משתיק אותה? כאילו,
הפחד שלנו, רגע, שנייה, כאילו בואי, בסדר, חלומות, עם חלומות לא הולכים למכולת, עם חלומות לא משלמים משכנתה, לא משלמים שכר דירה, לא משלמים גנים לילדים, לא משלמים, כאילו, הפחד שלנו, רגע, הפחד, החרדה הכלכלית הזאת, מאיך נסתדר מן אחריות כזאת, כלכלית על הכתפיים, ואז אני באה באיזה משפט חסר אחריות, ואני אומרת, ובדיוק יוצאנו על זה רילס, תקשיבו, אני התחתנתי בגיל 19 וחצי, הבן הגדול שלי נולד בגיל 20 וחצי, וברוך השם יש לי 7 ילדים, אז אני יודעת מה זה אחריות כלכלית, ואני במשך שנים הייתי במקום הזה של הפחד והמרדף הכלכלי. זה היה כל כך חמור, כי כאילו בפנים הייתה הילד ענקית, בוערת, שמתה להוציא איזה חלום ואיזה כל העולם, אבל בחוץ, אימא'לה, אתם יודעות מה זה לנהל משפחה עם טיטולים, שיש לך כאילו 2 ילדים עם טיטולים בדרך כלל, אז בי טיטולים, זה גנים ומעונות, ואז זה אבית, נכון? טירוף, כאילו ברמה אחרת, ואת אומרת, אבל רגע, יש לי חלום פנימי, אז איך הדבר הזה מסתדר? כאילו אחריות כלכלית וחרדה כלכלית עם היום-יום, ואת רוצה לעשות צעד, אז איך את מסכנת? יש לך אחריות על הגב. וכל הזמן כאילו הייתי סחור, אמרתי לעצמי, כשהמצב הכלכלי יסתדר, אז אני אלך להגשים את החלום של הילד הפנימית. ותנחשו מה, ככל שניסיתי להגיד, כשהמצב הכלכלי יסתדר, הוא לא יסתדר. וכאילו אמרתי, הקדוש ברוך הוא נותן לך בראש, הוא אומר לך, אל תחכי שזה יסתדר. בוער בך משהו? קומי תעשי את זה. סגרי את הדלת, קחי את הפחד הכלכלי הזה, כאילו פחד, כאילו קצת חוסר אחריות כלכלית, ותגלי משהו מדהים. תגלי שפתאום, שהאחריות הכלכלית היא לא באמת עלייך. שיש מי, חייבים לדבר פה אמונה, יש מי שמנהל את העולם. יש מי שדואג לך לכל מה שאת צריכה. עכשיו, איך באמת זה קורה? לא יודעת להגיד לך איך זה קורה, אבל אני יכולה להגיד לכם שכאילו עברתי את הנהר. הפודקאסט הזה מבחינתי מיועד כרגע לאנשים שהם איפשהו לפני המעבר של הנהר. הן עומדות על שפת הנהר, בוער בהם לעשות צעד, אבל אימא'לה זה מפחיד, אתה כאילו גם עוזב את השפה הבטוחה הזאת, גם קופץ למים, גם אף אחד לא מבטיח לך שתגיע לצד השני, וגם רגע, יש לי מלא אחריות על הכתפיים, איך אני קופצת לים? יש לי משכנתה, יש לי גנים, יש לי מעונות. אז איך אני עושה את זה? עכשיו, זה לאו דווקא לנשים שהן בתחילת הדרך. גם נשים שהן באמצע הדרך, אני מלווה לצורך העניין גם מנכ"ליות, שצריכות לעשות עכשיו צעדים גדולים. בסוף כל שלב בדרך לשלב הבא שלנו, זה יהיה בדיוק זה. אנחנו כאילו עומדות על שפת הנהר, וצריכות לבחור, לקפוץ למים. מה ייתן לנו את הכוח לעשות את זה? אז עכשיו באים מלא מנטורים מנטליים, ואומרים, כאילו, תאמיני בעצמך. חבר'ה, כשאנחנו עומדות על שפת הנחל, להאמין, וקופצות למים הגועשים, ומאבדות את כאילו, את האזור הבטוח שלנו, לא יעזור לי להאמין בעצמי. בוודאי שלא. חייבת להתחבר למעלה. ואז אני נותנת תמיד דוגמה, אנחנו לא באמת קופצות לנהר. אנחנו כאילו קופצות לנהר, אבל נכון שעושים סנפלינג, יש לנו כזה מין משהו שאוחז אותנו. כן. ככה תדמייני שאת קופצת לנהר, אבל את לא יכולה ליפול. את תמיד אחוזה. את לא יכולה לטבוע. את לא יכולה ליפול. אין דרך ליפול. יש מי שתמיד אוחז אותך. ופה אני חושבת שנכנס האמונה, כי מה זה תאמיני בעצמך? מה יעזור לי להאמין לעצמי? אני עכשיו קופצת לתוך הנהר. אתם מבינות? עוזבת הכל. וקופצת לנהר, כשאני יודעת שיורד לי משכנתה. בואו, בנות, בתקופה הלחוצה היא, כשקפצתי לנהר, היה לי כל יום, כל שבועיים, היה לי דלקות בדרכי השתן, מרוב פחד, מרוב חרדה כלכלית. מה אני עושה? אבל החלום היה חזק יותר. ולא היה לך רגשות אשמה כאימא, הרי את אימא ל7 ילדים. היום אחת הדברים שנשים מתמודדות איתם זה, גברים לא מרגישים את הרגשות אשמה הזאת, כשהם מחליטים שהם הולכים להיכנס באיזה רבק של משהו, והם הולכים להיכנס עכשיו להיות מנכ"ל ולא יראו את הילדים, אין להם את הרגשות אשמה. הם אומרים, סבבה, אני הולך להיות מנכ"ל, אני הולך להגשים את עצמי, זה לגיטימי, יש את האישה בבית. אישה לעומת זאת שהיא רוצה להגשים את עצמה, יש לה רגשות אשמה נורא גדולים. סופר חזק, השאלה שלך. כי כאילו צריכה לצאת לעבוד במקום להיות בבית עם הילדים. אז אני רוצה להגיד לכם שמה שמדהים, והשאלה שלך היא בול בפוני, ירדן, כי אני חושבת שזו השאלה הגדולה של כל אימא שתקשיב לפודקאסט הזה, תגיד, בסדר, הכל טוב ויפה וזה, אבל זה ידרוש ממני מלא, וזה ייקח אותי מהילדים. נכון. ואני חושבת שהיום האפשרויות הן כל כך גדולות, שאת יכולה להחליט איך את עושה את זה בשילוב עם האימהות. אף אחד לא מכריח אותך לעשות את זה בטרפת. ולמה אני אומרת את זה? כי זה נקודה מה זה כואבת לי. כי דווקא בתקופה הקשה היא, שאני מדברת איתכם, שקפצתי למים, הייתי עובדת ברבק. הייתי בבוקר עובדת כמורה. אחר הצהריים עם הילדים. בערב עובדת כעצמאית. וואו, קשוח. אבל עזבי קשוח בשעות.
הרגשתי כאילו סדר עדיפויות שלי מתערער, כאילו הילדים שלי פתאום הפכו להיות במקום המשני, ואמרתי, איילת, את לא בכיוון הנכון, את לא מדויקת, את לא מכוונת. מי אמר שזה חייב להיות או, זוכרת שדיברנו על זה? מי אמר שזה חייב להיות או הגשמה עצמית, או להיות אימא משמעותית? לא, תגידי גם וגם, פשוט תעשי את זה מאוזן, פשוט תעשי את זה קצת יותר איטי, פשוט תעשי את זה קצת יותר מחובר, מי רודף אחרייך? כאילו מה? אז עכשיו זה מאוד קל לומר, זה מאוד קשה ליישם, כי כן, יש לי משכנתה, אז היא רודפת אחריי, יש לי התחייבויות, אבל אני חושבת שכשאני מבינה שבסוף האחריות הכלכלית היא לא עליי, ואני יודעת שזה יהיה משפט שמטריס, וזה נשמע קצת חסר אחריות, אבל אני אעשה לכם סדר. בורא עולם, הוא זה שאחראי לכל הצרכים שלנו. באמת אבל. אחראי להכל, בכל, בכל, כל. נכון שיכול להיות לנו תקופות שבהן יהיה לנו חוסר זמני. יכול להיות, כן? שתקופה לא יהיה לי אפשרות לזה, אני אצטרך למצוא אוכל יהיה, קורת גג יהיה. יכול להיות שאני לא אוכל לאפשר לעצמי, כן, עכשיו איזה בגד חדש, אז אני אישית, הולכת לארון של חמותי, הוציאה ממנה איזה משהו חדש, אומרת, יאללה, שפע, תחדשת, יש המון דרכים לשפע. אתם מבינות? זאת אומרת, בעצם יוצא שאנחנו כל הזמן לוקחות על הכתפיים שלנו אחריות כלכלית, ושנייה, רגע, בואו נעשה רגע סדר בדבר הזה, כי אחריות כלכלית היא של בורא עולם. יש כלל שאומר, מי שנותן חיים, נותן מזון. אז רגע, שנייה. אז אולי לא לעבוד בכלל, ואולי כל היום לשבת בים וזה. לא, מה כן באחריות שלנו? השתדלות כלכלית, אני קוראת לזה. תעשי כל ההשתדלות שלך, אבל כל אחד יודע, את יודעת, את פותחת מסעדה, את פותחת עסק, את פותחת משהו. שנתיים ראשונות את אפילו לא מכניסה. אז מה בזמן הזה? מה, את לא אחראית? כן, את בונה לטווח ארוך, נכון? ומה יהיה? אותו בורא עולם שנותן נשימה, ונותן חיים, שזה הדבר הכי גדול שיש, ומביא לנו ילדים, שזה כאילו, בואו, יש מאין, אותו בורא עולם, דואג לנו מבחינה כלכלית. אז עכשיו, אם אנחנו שנייה מדברות על אותם נשים שעומדות על שפת הנהר הזה, רואות את הפודקאסט הזה, עכשיו בא להן לקפוץ למים, והן אומרות, אמא, אני מפחדת ליפול, תמיד אני אומרת, את לא יכולה ליפול, אבל אני מפחדת, מה יהיה, איך יהיה? את תראי בסוף שהכל יסתדר לך. את תראי, נכון, את צועדת לקראת חוסר ודאות, אבל את תראי שהכל יסתדר לך. ואם לא מסתדר לה? מה לא מסתדר? לא מסתדר מה לה. יכול לקרות? מה? לא לך. מה הכי גרוע? מה יכול לקרות? מה? תגדירי את המסתדר. מסתדר? כי את מבינה שבחורה יכולה עכשיו להקים עסק, לצאת לעסק, ואז בסוף היא באה, מפסידה למכה הראשונה 100,000 שקל. מבחינתה זה לא מסתדר, לא? בהגדרה זה לא מסתדר. מבחינתה כן, היא כאילו שמעה בעצתך, אבל זה לא כאילו. כן. זה לא עבד. נו, ואז מה? לא עבד. הרוויחה שכר לימוד. תראו, אין אפשרות להיכשל. יש סך הכל 2 אפשרויות. יש אפשרות להצליח, בדרך כלל זה לא בא במכה הראשונה, יש אפשרות לשכר לימוד. מה יותר שווה? אני חושבת אישית להצליח. כי את רוצה את הדרך הקלה, אבל הדרך הקלה זה דבר חשוב. כולם רוצים היום את הדרך הקלה. יפה, אבל הדרך הקלה לא מפתחת אותנו. את צריכה להבין שבסוף הרווח האמיתי זה את, ליטל. הרווח האמיתי זה ירדן, הרווח האמיתי זה האישה שאת גדלה להיות, שאוקיי, אז הפסדתי 100,000 שקל, בואו נקום עכשיו מחדש, ובואו נראה איך אני גורמת לזה להצליח. תראי, זה חייב להצליח. הגישה זה שזה חייב להצליח, ושזה יצליח. מתי זה יצליח, איך זה יצליח, וכמה שכר הלימוד עד אז. הרוב מתייאשות באמצע. אני אגיד לך למה מתייאשות, כי לא לכולן יש את האמונה האבסולוטית הזאת, שמה שאמרת, שבורא עולם מוזן ומקלקל אותנו ונותן לנו את כל... לא כולם מאמינים בזה. אז יאללה. ממש ב100%, כמו שאת מדברת. זה קשה, אבל אני יכולה להגיד לכם שאני למדתי את זה בדרכי הפחות טובה. היה תקופות שהייתי עושה הרבה מאוד כסף, וכשבורא עולם החליט שלא מגיע לי את הכסף הזה, אני מודה. זה היה הולך לדברים אחרים. טוב שאמרת את זה. ולפעמים היה תקופות שהייתי מרוויחה כאילו במחזור פחות. אני מתה על מה שאת אומרת. אבל היה נשאר לי הרבה יותר רווח בכיס. עכשיו, זה קטע, אבל עם הזמן, אני באופן כללי עברתי המון, גם מבחינת שפע כלכלי ושפל כלכלי. אני גם מספר 28, מי שלא יודע, בנורמולוגיה זה המון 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 עניין של כסף ומנהיגות וכו'. אני כאילו מאוד היה חשוב לי להבין למה זה קורה לי. ואז בדקתי, עם מישהי אגב שמתעסקת גם בעולמות שלה קצת קבלה וזה, ואמרה לי, את יודעת, השיעור שלך זה ללמוד לתת בלי לרצות לקבל. מדהים. אגב, זה מפתח לשפע. את 8, את גם בשביל גורל 8. אני גם 8. ועכשיו, אגב, גם בעלי.
ואז אמרתי, כאילו, באתי לבעלי, אמרתי, תקשיב, בוא ננסה. מה אכפת לנו? כאילו, אפילו לא נעשה מעשה, נעשה פחות, אבל בוא ניתן. מדהים. ניתן בלי רצון לקבל. מדהים. והתחלתי לתת למשפחות מעוטות יכולת ברכסים, אגב. זה היה בתקופות של החגים שנה שעברה, אני לא אשכח את זה. ופתאום, כמו שאמרתי, אולי כאילו במחזור פחות כסף, אבל בסוף את מביאה הרבה יותר הביתה. ואז אמרתי, אוקיי, אז כאילו, זה קצת מתעתע, את חושבת שאת עושה, אבל אם הוא מחליט שלא מגיע לך, את תעשי 100,000 ו99,000 ילך להוצאות. ייעלם, יאכל, לא יודעת, יהיה לך בעיה באוטו, יהיה לך בעיה עם בבית, לא יודעת, יתפוצץ לך איזשהו צינור, אבל אם מגיע לך, אז כאילו, את תרגישי את זה, את תחושי את השפע הזה. וככה הרגשתי את העניין הזה של המעשר ושל הצדקה שאת אומרת, אבל כן, את מדברת פה על שכר לימוד, לקח לי הרבה שנים לקבל את זה, שיש פה עניין של אתה צריך לתת בלי לרצות לקבל, ורק אז אתה מקבל את השפע הזה. מטורף. אם אתה לא שם, ואתה נותן כדי לקבל, אז זה לא, השפע נחסם. נכון, מאוד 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 מאוד. עלית פה על קונספט, והקונספט הזה הוא קונספט מטורף, שאני קוראת לו בעצם הצלחה ניסית, וזה הברכה של הכסף. ואמרת כאילו הכל. הברכה. הרי בסוף, ותדעי לך שמה שאת הרגשתי, כאילו נכנס מלא כסף, והוא כאילו, איפה הכסף? אם עלי, נוזל בין האצבעות, את לא רואה את זה, כאילו, את יודעת שטכנית נכנס מלא כסף, אבל איפה הוא? את לא מושכת אותו הביתה, התזרים לא תקין, הברכה של הכסף, ואתם תסכימו איתי בעקבות מה שאת סיפרת לי, טל, היא יותר חשובה מאשר כמות הכסף. הברכה של הכסף מגיעה מהמיינדסט שממנו אנחנו פועלות. ואחד הדברים המדהימים שאמרת, זה לתת בשביל לתת, ולא לתת בשביל לקבל, השפע יגיע מעצמו. אבל זה השיעור של כל היהודים, אני מרגישה שגם אני למדתי את השיעור הזה בדרך כזו או אחרת. אני חושבת שלאף אחד אין ברירה. נגיד אבא שלי, תמיד הייתי פותחת עליו עיניים, כי אני מגיל צעיר אוהבת כסף, זה בעיה נפשית. אבל זה כיף, כסף זה כיף. ואז כאילו הייתי כל היום פותחת להורים שלי עיניים על כמה כל אחד מרוויח. הייתי עושה ביניהם תחרויות, מנסה להבין. איזה תחרות. אני בגיל צעיר ככה, כמה אתה מרוויח לשעה? מה אתה עושה? זה מקצוע שווה? שווה ללמוד את זה? לא שווה, אל תכניסי לזה. הייתי ככה כל היום. ותמיד אבא שלי היה במקום שהייתי מסתכלת עליו כמישהו כזה שמנצלים אותו, כי הוא כל הזמן נותן. אבא שלי תמיד בנתינה, אבא שלי מבחינתו לא צריך שקל לעצמו, אין לו מה לעשות עם זה, הוא מבחינתו, הכסף שהוא מרוויח זה בשבילנו, השכנים צריכים עזרה, הוא יביא להם, אם צריך להוציא מהפה שלו, הוא ייתן למישהו אחר, זה לא מפריע לו, הוא חי בשפע מטורף, עכשיו הבנתי מאיפה הלב הרחב שלך. לב רחב. מה, הגזם, מתה עלייך. וכאילו תמיד הייתי מסתכלת עליו כפרייר, הייתי אומרת כמה אפשר לעזור לאנשים, כאילו כמה אפשר כל היום לתת ולתת, והכי לתת בלי תמורה, ואבא שלי הכי לא כאילו מתחשבן עם אנשים, וזה תמיד גם כשהייתי במריבות על כסף, הוא אומר לי, עזבי, אני אשלם את זה, מה זה משנה? תעזבי את זה. כן, אתה תפסת אותו עני, ולא הבנת שהוא בעצם עשיר. הוא כל הזמן רוצה להעניק ולהעניק ולהעניק ולהעניק. תפסתי אותו כפרייר. והוא לא, כאילו. תמיד חשבתי שאבא שלי פרייר. זה ככה ראיתי אותו. אמרתי, מה? אבל מגיע לך את הכסף הזה, בוא נריב עליו. ואבא שלי כזה, רק את מחפשת כל היום לריב. אני אומר לך, לא אכפת לי, מה אני אעשה עם זה? הכל טוב, יש מספיק, תשחררי את הבן אדם. אם הוא לקח, אז כנראה שהוא צריך, אין לי מה לעשות עם זה. וואי, מטורף. ואז תמיד אני אהיה לה מלחמות בבית, ואבא שלי תמיד, עזבי, קחי מהארנק שלי, תשחררי אותי, אני זמן השטויות שלך, תפסיקי לריב. והיום בדיעבד אני קולטת שהוא לא פרייר. אני חושבת שכל הברכה שהייתה לו לאורך השנים, זה בגלל שהוא כזה. ונכון שגם זה הצלחה שנשמרת, נכון שאת היום מסתכלת עליו, ואת אומרת, הוא במקום אחר, הוא כבר לא בלופ של המרדף. הוא במקום לא הגיוני. אם מישהו מסתכל עליו, הוא אומר כאילו, אחי, מה עשית בחיים? והצלחת להגיע לזה, כי כאילו בן אדם נורמטיבי יסתכל עליו ויגיד, אתה לא איזה משהו מיוחד, אתה כאילו ליטרלי עובד בעבודות יחסית פשוטות. אתה מתעסק בדברים נורא זוטרים יחסית, כאילו, אתה לא איזה רופא, אתה לא איזה משהו שיש לו טייטל מטורף. איך הגעת לזה? איך הגעת לעולם? כי הוא מחליט. אז אני חייבת להגיד לכם משהו. אני חייבת להגיד לכם משהו, וזה מביא פה כותרת מטורפת. תדעו לכם, קודם כל שתדעו שסודות העושר בעין נמצאים ביהדות, כן? נכון. כאילו, שתדעו. נכון. אז המשפט המדהים שהולך על עושר, זה אומר אין עשיר אלא בדעת. עכשיו, הרבה פעמים המשפט הזה בא וכאילו, אתה אומר, זה כאילו אומר שלא יהיה לי כסף, ואני אהיה עשירה פה, כמו שהיא אמרה פה, אבל לא יהיה לי כסף בכיס. לא, כסף בכיס, ובחשבון הבנק, מגיע בעושר בדעת. ועושר בדעת, זה כשאתה
מאוד נינוח, כמו אבא של ירדן, זה מטורף שהוא הגיע לזה, מאוד נינוח בדרך שלך. זהו, כבר אין חרדה כלכלית. כבר אתה לא סופר את הכסף. כבר אתה, במה זה זרימה? לקוח בא, לקוח יורד, כן, הצעות מחיר נסגרות, זה... מה, מגיע עד אליי, זה כזה, או אתה לא מרגיש במרדף. עכשיו, אני אשאל אתכם רגע שאלה היפותטית, ותגידו לי, בשביל שתרגישו את זה. אתם מכירות, בתעשייה היום, הכל נורא נורא מוחצן, נכון? אז אתם מכירות אנשים שיגידו לכם, בואו אני אראה לכם, מספרים, מספרים, מספרים. עכשיו, אני אשאל אתכם מה אתם מעדיפות. מספרים גבוהים, אבל מחיר נפשי, עד מחיר של פסיכולוגים, פסיכיאטרים, כדורים פסיכיאטרים, או פחות מספרים, אבל שקט מול הכסף. מה את מעדיפה? אני מעדיפה פחות מספרים ושקט. בואי, גם המספרים, נגיד היה את הסיפור שהביאו את אחת הנשים הכי שוויצריות שיש בתעשייה הזאת לתוכנית הקרישים, והרי בקרישים חייבים אותך לתת נתונים. אוקיי. בחורה מגלגלת 6 מיליון לשנה, התגלה שבתכלס היא לוקחת הביתה בקושי 20,000. בשביל זה את קוראת ככה את התחת, חיים שלי ילך איתי בהייטק, תשחררי אותנו. תגידי, את אמיתית, בשביל 20,000 שקל את ככה קוראת את התחת? אבל זה השפעה מאוד גדולה. ממש, את מבינה, זה בסוף זה לא הכסף, כי הרי, בוא נסכם רגע מה אמרנו עד פה. לא, תחשבי שהיא שוויצה עד לא מזמן. אני עושה. חיים, בסוף תכלס, את מביאה הביתה את המשכורת של אבא שלי, את המשכורת של עוד פועל פשוט, את המשכורת של עוד מישהו בהייטק. בואי, מה זה 20,000 שקל היום? זה עכשיו למשכורות כאילו... ברור. משהו שסביר, ששכיר יכול להגיע אליו. אז אתם מבינות, יש פה משהו טריקי. אז יש פה משהו טריקי. יש פה משהו מדהים לגבי הכסף. בסוף, בואו נסכם רגע מה אמרנו עד עכשיו. כל מה שקשור לכלכלה של הבית שלנו, מטופל על ידי מי? על ידי הקדוש ברוך הוא. אני משתדלת, זה החלק הזה. אז רגע, אז למה אני עושה את כל מה שאני עושה? למה אנחנו פורצות דרך? למה אנחנו מתקדמות? כאילו, בסדר, אז בואו נפעל בקטן. כי בסוף, זה שאלה של שליחות. והשליחות שלנו זה לגעת באנשים. נכון. והשליחות שלנו זה לעזור לעוד אנשים. אז הסיבה שאנחנו עושות את מה שאנחנו עושות, זה לא בגלל הכסף, כי הכסף מטופל, זה בגלל השליחות. עכשיו בואו נגדיל את השליחות שלנו, אוטומטית יגדל מעגל השפע שמגיע אלינו, כי ברגע שאנחנו מגדילות פוטנציאל, וברגע שאנחנו, הנה, כמו כזה, מגבירות את הדימר הזה של ההשפעה, וקופצות למים, יוצאות מאזור נוחות, אוטומטית נכנס שפע. עכשיו, אני רוצה שנייה להסביר לכם משהו עוד יותר מדהים. בעצם השפע לא נמצא בחוץ, השפע נמצא בפנים. אנחנו יוצרות השפע. רגע, טניה, כי אני מנטורית לטניה, אנחנו חלק אלוקה ממעל ממש. כל אחד מאיתנו, אנחנו אלוקיות, ממש. כאילו חלק מהקדוש ברוך הוא נמצא בתוכנו. אז השפע הוא לא בחוץ, השפע הוא בפנים. בשביל שהשפע הזה יתגלה וייצא החוצה, אנחנו צריכות לעשות פעולות אמיצות. אז עכשיו, עברת את הנהר, קפצת למים, הגעת לגדה השנייה, מה עכשיו? עוד פעם תקפצי למים. הבנתם? כאילו עוד פעם, קדימה, משהו שמפחיד אותי, משהו שפרפרים, משהו שאת לא ישנה בלילה, בגלל משהו שאת אומרת, לא, בעצם אני מבטלת את זה. משהו גדול. זאת אומרת, זה אין סוף. עכשיו, זה מדהים, כי בדיוק הגענו לפרשת שבוע על אברהם. אברהם נקרא עברי, אנחנו נקראים עברים. למה עברי? כי הוא עבר את הנהר. הוא עבר את הנהר. אז בסוף, אם אני רוצה שמשהו יקרה מזה שאישה רואה את הפודקאסט, תעברי את הנהר. תפסיקי לפחד, את לא יכולה ליפול ממילא. אתם מבינים, מקסימום שכר לימוד, מקסימום משכנתא תחזור, לא סוף העולם, בואו, לא סוף העולם, הכל בסדר. זה נכון, לא לפחד. כי אנחנו תמיד מפחדים מה אם ומה אם ומה אם, והפחד, אגב, בראש שלנו, תמיד ה-worst scenario, מה שנקרא, זה תמיד הרבה יותר גדול ומפחיד ממה שזה באמת. ממש. אני הבנתי את זה לראשונה באמבטיית קרח. אני לא יודעת אם מישהי פה ניסתה. באמבטיית קרח, את ממש מרגישה ואת חווה את זה על עצמך. נכון. ואת מבינה שהפחד הוא הרבה יותר גדול בראש, ובפועל את יכולה לעמוד גם בכאב פיזי מאוד גדול. ממש. ואת יכולה לעמוד ואפילו ליהנות ממנו באיזשהו שלב, שזה קטע. נכון. זה קטע. אז צריך ליהנות. צריך להגיד את זה שזה ליהנות. אז רגע, בואו נסכם שנייה את השלבים שלנו. כל החלק הכלכלי שלנו על הקדוש ברוך הוא, בסדר? אמונה פשוטה, אחריות על הקדוש ברוך הוא. החלק שלי זה להתפתח, לקפוץ למים, כי את לא יכולה לא לפחד. נפלת, שכר לימוד, הצלחת, איזה כיף, כאילו ההצלחות הן גם לא שלנו, הן של הקדוש ברוך הוא, אתם מבינות? וכל הזמן להגדיל את מעגלי השפע שלנו, ואין עשיר אלא בדעת, זה אומר, איך אני יכולה לתת? פשוט, אני לא רוצה לקחת כלום. אני רק רוצה לתת. אתם מבינות? כל מעגל שבו אני נמצאת, אני רוצה לתת. למה? כי אני לא דואגת, כי מה שאני צריכה ממנה יגיע עד אליי, אתם מבינות? נכון, כן. אז אני רוצה לתת. רוצות קצת זוגיות? יאללה. בא לכם? אני חושבת שזה נושא באופן כללי שפתחנו אותו מספר פעמים בכל מיני פרקים. דיברנו עליו.
אני חושבת שזה נושא שהוא כואב, רגיש. מה זה? איזה? זוגיות. זוגיות, לא לכולן זה בא ברגל, ולא לכולן זה הולך ככה חלק. הפוך, אני חושבת שב-2025 תכף, כולנו חוות קשיים כאלה ואחרים, שפע מאוד גדול בחוץ, יש את המדיה החברתית שמציגה דברים. והמסחרה שקורית. מסחרה. המנטורים שמבטיחים לך שאם תבוא אליהם, אז הם יעזרו לך למצוא זוגיות, ובואו נגיד את האמת, אף אחד מכם לא יכול להביא זוגיות לבחורה. מהמם, חוץ ממי? מי מביא זוגיות? רק בורא עולם. רק בורא עולם. את זוכרת שדיברנו על זה, על החנות של הזוגיות. צעד דווקא לפתוח איזשהו נושא שדיברתי אז עם ירדן, וזה גם קשור להתפתחות האישית שלנו, אני חושבת מהצד שלי היום, שאני גם מלווה נשים למציאת זוגיות, ולייצר את הנס הזה בתחום של הזוגיות, כאילו נהיה לנשים רף מאוד גבוה. בפרט נשים שהן מתחום של התפתחות אישית. נכון. מאמינה שאת הפודקאסט הזה, שמות נשים מתחום של התפתחות אישית. ואז נהיה מצב שבו הן כאילו אומרות, אני בתחום של התפתחות אישית, אני רוצה שגם הבן זוג שלי יהיה ברמת התפתחות מאוד מאוד גבוהה. אז עכשיו לא מספיק שיש לך רף לאיך הוא נראה, ואיך הוא מתנהג, והוא יהיה אבא טוב, ובעל טוב וזה, את גם רוצה מישהו שהוא ברמת התפתחות גבוהה. עכשיו, בוא נגיד את האמת. אנחנו יותר מפותחות מהגברים, נקודה. ויש לי בעל מדהים ברוך השם. אבל אנחנו ברמת התפתחות יותר גבוהה, זה קשור גם לעידן שלנו. נשים מובילות. עכשיו, יש גם בתעשייה הזאת כל מיני גברים שהם גם מפותחים, אז כל אחת עושה לעצמה איזה מודל בראש, כזה אני רוצה, כזה אני רוצה. אני רוצה להגיד לכם רגע משהו, שחררו את בני הזוג שלכם, מההתפתחות האישית. הם צריכים להיות אנשים טובים לחיים. לא עכשיו התפתחות אישית ברמה גבוהה. תחליטי מה הכי חשוב לך בזוגיות הזאת. אם חשוב לך שזה יהיה, ואני אומרת לכם מנקודת המבט שלי, לאמא ל7 ילדים. ובתחילת הדרך עשיתי לבעלים, מה זה בעיות? על כל מיני שטויות שהיום אני מסתכלת, ואני אומרת, די, כאילו, על מה נפלת? על מה נדבק? היא המטומטמת, כאילו, על זה נפלת, על זה, לא, אני אתחתן איתך רק עם זה, איזה שטויות, באמת, אם אני אספר לכם, אתם לא תאמינו אפילו על מה. בסוף, שורה תחתונה, מה שלאישה חשוב בזוגיות, זה זוגיות מכבדת, בעל טוב, שרואה אותה, ואבא טוב. זה הערכים הכי טובים, זאת אומרת, הבפנים של הבן אדם, הבפנים שלו בכלל. נכון. אז הוא ברמת התפתחות יותר נמוכה, או מישהי אומרת לי, נפרדה, בגלל שהבן זוג שלה הוא ספר, טוב לו איפה שהוא נמצא, לא מחפש עכשיו, תגידי, לך יש קוצים בישבן, ואת רוצה להתקדם, עכשיו כל העולם צריך להיות עם... קוצים בישבן? עם קוצים? לא. תני לו, טוב לו, שקט לו איפה מה? אתם מבינות? אני הבלתי נסבלת הזאת. אני משגעת את גל. מסכן, אני יודעת מה הוא רוצה ממנו. אז שתדעי לך שזה יכול לעשות הרבה בעיות בזוגיות, כמו שהיא אמרה. אני גם היה תקופה מאוד ארוכה שאני חפרתי ללב, עד שהבנתי ש... אמא, איך קוראים לבעלך? לב. ואיך קוראים לבעלי? לב, כן. לבבות גדולים, כן. מה זה? איפה? זה לא שם... זה לא משה. אני בשירה כזרב. לב, הוא רוסי, לא? קפקזי. אני בהלם, בעלי רוסי. מה? אנחנו לא נמצאים לאותו אחד? לא, בטוח, אתם גרים בצפון, זהו. כן, זה... לא חובת טילים כרגע. שאלה לא מנגן, ככה מזהים. לא, הוא לא מנגן. שלי מנגן. לא, כי הם מדהימים. אז אפשר את הלב שלך? לא, אז תקשיבי רגע. זה מה שצריך להגיד לגבי זוגיות. זוגיות זה שני חצאי נשמות. זה מכתוב, זה מלמעלה. תפסיקי לעשות בעיות לעצמך. יש בעל, הוא מחכה שם, אל תציבי כזה רף גבוה. הוא צריך להיות בן אדם טוב. התפתחות אישית, תדאגי לעצמך להתפתחות אישית. לא צריך להיות המנטור שלך, את לא צריכה להיות המנטורית שלו. כל כך נכון, אנחנו לפעמים מאבדים את זה בתוך הזוגיות, ואנחנו... קצת מחליפים תפקידים. נכון. תמיד כשתנסי להיות פסיכולוגית של הבן זוג שלך, או אימא של הבן זוג שלך. הוא יעיף אותך. הוא לא ירצה להיות בקרבתך. נכון. או מנטורית כזה שכל היום חופרת לו, תעשה, תקום בבוקר יותר מוקדם, אז הוא קם ב7 ולא ב5, כמו שאמרו באיזה ספר, לקום ב5 בבוקר. יאללה, תנתקי. מה שאנחנו עושות כנשים, באמת דיברת על הקטע של ההתפתחות, אנחנו יותר מפותחות, יותר חכמות, סליחה. כן, יותר מצליחות, ממש. מצליחות. אני חושבת גם שיש סיבה למה אנחנו חוגגות בת מצווה בגיל 12 והם בגיל 13 בר מצווה, אמיתי. אני באמת חושבת שנשים מתפתחות גם פה, יותר מהר. ממש. אז אנחנו לא יכולות לצפות את זה מהם, כאילו, דווקא תחשבי שזה הפוך, כשמישהו כל הזמן מנסה לדחוף אותך, הרי מה זה בן זוג? בן זוג זה מישהו שאמור לעטוף ולתמוך ולהיות שם שקשה. וברגע שאת באה ואת חופרת לו, נכון. על דברים שהם כאילו קצת מזכירים כמו מורה כזה, כן. או,
לא רוצה להגיד מחבא, אבל זה קצת מאבד את התפקיד המשמעותי שלך יש בזוגיות. ממש ככה, ממש ככה. וזה מה זה קשה, כי ככל שאת מתקדמת בזוגיות, אנחנו לפעמים קצת מאבדות את הגבול. כולנו כנשים. נכון. ואז, איך אמרת, המודל הזה שיש לנו בראש, אנחנו מנסות להגיע לאיזשהו מודל, או שבעלנו, או בן זוג יגיע לשם, ואז יש בעיות בזוגיות, יש בעיות בתקשורת, הוא לא מבין מה את רוצה ממנו, הוא לא מבין מה את מצפה ממנו, ולך יש איזשהו, כאילו, לא יודע, משהו בראש שצריך לרוץ ככה, ואם זה לא ככה, אז זה לא מספיק מושלם. וזה לא ככה. וזה בעיה אישית שלך. זה בעיה אישית שלנו. תתמודדי ושחררי את הבעיה. הילד עושה לי עיניים, כל הזמן שאני מדברת, כי אני זאתי. כן, כי אני רוצה שהיא תתחתן. היא עושה לי נכון. לא מזמן, אני התעצבנתי על גל על איזה משהו, ועשה לי, ירדן, יש לך אגו. אמרתי לה, די, שזה. עשה לי, יש לך אגו. הבעיה אצלך, זה בעיה שלך שאת אוהבת לעבוד כל כך הרבה. ממש ככה. את מדויקת אבל, זה נכון. וגם עוד דבר אני רוצה להגיד לכם, ועכשיו אני אצעק עליה, תפסיקו למרוח אליה ואל כל הבנות שמורחות. מתחתנים, את יודעת, פעם מישהי שאלה אותי, תגידי, איך את גורמת לילדים שלך לבלוע אקמול? אמרתי לה, מה זאת אומרת? לוקחים אקמול, בולעים. נכון. בנות, לוקחים זוגיות, מתחתנים, אין מה למשוך, זה מייצר... תקשיבו איך אני התחתנתי. בדיוק אתמול עשינו הליכה עם בעלי, אמרתי לו, אני בא לי לספר לך משהו, אמרתי לו, אתה יודע, נזכרנו באירוסים שלנו, וזה, ואז, עכשיו, אצלנו זה משוגע לגמרי, נפגשים 7 פגישות, אמיתי, נפגשים 7 פגישות, את מתחילה להכיר את הבן אדם, ואז סוגרים, מחליטים שמתחתנים, את מרגישה שהכל טוב, סוגרים. עכשיו שאני אגיד לך משהו, זה גאוני, כי זה חוזה. זה חוזה, בואו, נישואים, זה החוזה הכי משמעותי שתעשו בחיים שלכם. אם, תחשבי עכשיו, חתמתי בן אדם, חוזה חייך, לחיות איתו כל החיים, אם זה משהו טוב, הרווחת, אם זה משהו רע, על הפנים, וכמה פעמים, זוגיות של 7-8 שנים, מתחתנים, מתגרשים, אז אני דווקא אהבתי את הגישה שלכם. ממש ככה. בקיצור, אנחנו סגרנו אחרי 7 פגישות, עכשיו לא רק זה, גם אחרי שסגרנו, שולחים אותם לרבי, לניו יורק, לברוקלין, ללמוד. ואז אנחנו מדברים רק בטלפון, חוסכים את כל הבעיות. אמרתי לו, אתה יודע, לב, אתה יודע חשבתי שזה היה רק אצלי, אמרתי לו, אתה יודע שכשהתחתנו, גם לא ידעתי איך אתה נראה בכלל, כאילו היה לי תמונות מהאירוסים, הייתי צריכה להיזכר בכלל, עם מי אני מתחתנת. אז הוא אומר לי, תקשיבי, לי אפילו לא היה תמונות בכלל, אמרתי לו, מה, שכחת איך אני נראית? אתמול אמרתי לו, מה? איזה שוני. אחרי 17 שנה אני קולטת שהוא התחתן, לא זכר אפילו איך הייתי נראית. אז בקיצור, מה שאני רוצה להגיד לכם, אותו דבר, הרי בסוף זה אותו קונספט. יש פה בסיס, יש פה משהו טוב, יאללה, מתחתנים, קפצו למים, הרי גם ככה כמו שהיא אמרה, אתם 7 שנים חיים ביחד, זה לא ערובה לכלום. יש פה נתונים טובים, תתחתנו, תחסכו, כי ככל שיותר מותחים, אני עכשיו מעודדת חתונות, בייבי בום, ככל שיותר מותחים את הלפני, מייצרים בעיות. מה זה נתונים טובים? תני לנו רגע. מה אמרנו? מה הדבר הכי חשוב? בעל טוב, אבא טוב, בן אדם אחראי, חרוץ, זהו, יש הרגשה טובה, יש קשר טוב, חבר, כל השאר יבוא, מבטיחה לכם, זה חוסך מלא בעיות. אבל ילד, תביאי רגע ג'וס, תגידי את האמת, בשנה הראשונה, היה לכם קל או שהיה... בשנה הראשונה, הפוך, את לא מבינה, זה היה כזה, השנה הראשונה בשבילנו, היה כזה רק להכיר, ורק כל היום פתקים, אני רוצה לחפש את הג'וס. הם נהנים. לא, רגע, בטוח היה מתישהו זמן רע, בואי, הם לא הכירו כמעט. לא, אנחנו אבל מחזיקה 2.5. אתם רוצות שאני אדבר איתכם שנייה משהו אחר? ליל הכלולות, כן? אני לא ידעתי מה זה גבר, בכלל לא ידעתי מה עושים, כן? אני חרדיה מבית, לא ידעתי אפילו מה עושים. וכאילו, את באה, נדבר על הדברים הג'וסיים, היא ביקשה ג'וסים, את באה, וכאילו את נפגשת מינית, בלי לדעת מה זה גבר אפילו, בלי לנשק גבר לפני כן, ואני זוכרת את הרגע הזה שאמרתי, אמא, זה מרגיש כל כך טבעי. זאת אומרת שאפילו החיבור המיני ולהתנשק פעם ראשונה בחיים, ולהרגיש זקן, בעלים זקן, להרגיש זקן של... פעם ראשונה בחיים את מרגישה את זה כאילו מקרוב ברגע האמיתי, ואז אתם רק מתחילים את חייכם ביחד, ושנה שלמה של רק להכיר אחד את השני, והכל כל כך בתולי כזה, וכל כך מרגש, וכל כך זה, ואז כבר נולד לי ילד אחרי שנה, אז עכשיו במקום לריב אחד עם השני, עכשיו אתם כבר מטופלים בילד, עכשיו יאללה, תתמודדו, עליתם לשלב הבא, ואז השני, ואז השלישי, ופתאום את מוצאת עצמך, כעבור עשור, עם 7 ילדים, כבר שאתם בניתם מפעל חיים, בניתם זה, וואי, תקשיבו, זה קונספט, ובזמן הזה גם בנינו את עצמנו מבחינת התפתחות, גם בעלי עצמאי וגם אני. בדיוק אתמול אמרתי לו, את העשור הקשה של חיינו,
אז זהבית, לגדל ילדים, שזה מאוד מאוד אינטנסיבי, וגם כל אחד מאיתנו מצא את הייעוד שלו באותו עשור, כאילו זה היה העשור הכי, פתאום אני מסתכלת אחורה, אני אומרת, אימא'לה, כאילו עברנו עשור מורכב, ואת אומרת, וואי, כל הכבוד לנו, עשינו את זה. עכשיו אני רוצה שנייה להגיד לכם משהו. רוצה להגיד לי שאף פעם, לא, סורי שאני כותבת לכם, זה יושב עליי. לא, אין בעיה. אף פעם לא חשבת ולו לרגע שאולי עשית טעות, או שזה לא מסתדר, אני אגיד לך מתי כן, כשעשיתי את הטעות ואני נכנסתי לחיים שלו, ואמרתי לו, נו, ותעשה יותר, אבל זה שוב, זה בעיה שלי, זה לא בעיה שלו, כי הוא יש לו את הקצב שלו. מה שאני עושה בחודש, הוא עושה בעשור. ואני צריכה להבין את זה, את מבינה? זאת אומרת, כשאני נפלתי, זה היה מתי שניסיתי לקדם אותו בקצב שלי. היום, אני משחררת אותו לנפשו, ותאמיני לי, הוא מכניס כסף, הוא גם עצמאי, הוא אומן. הוא מכניס כסף כמו שאני מכניסה כסף, פשוט אני אוהבת את המרדף, והוא עושה את זה בנחת שלו, מגיע עד אליו, משמיים, כי בסוף הקדוש ברוך הוא, את מבינה? כן. שורה תחתונה, תניחו לבעלים שלכם. תנו להם להיות בקצב שלהם. אל תתלהב, זה ייקח לי זמן. ובנות, יאללה, מתחתנים, אין זמן, קדימה לי, מה את מחפשת עוד? מצאת בחור טוב, לכי. בנות, אני חייבת להגיד משהו, אגב, זה מתחבר בדיוק לעניין הזה באמת של הדת. את אומרת, אתם נפגשים 7 פעמים, מבינים שזה מתאים, ורצים על זה. שזה בעיניי מדהים. קופצים למים. עכשיו, למה אני אומרת שזה מדהים? כי אנחנו בעולם החילוני, נקרא לזה ככה. שאני מתה עליו. עולם מדהים, אחלה, אני גם חיה אותו, והייתי לפני עם גברים, והיה לי מערכות יחסים לפני שהתחתנתי. אבל יש בזה משהו מטומטם מאוד, כי את המון פעמים, סליחה שאני אומרת, מבזבזת את זמנך. ממש ככה. לא יודעת לאן הדברים הולכים, נהנית. עכשיו, על הדרך, את גם יוצרת, את יודעת, איזשהו איידול לגבר, כי ככל שאת יודעת, כל מערכת יחסים שורטת אותך באיזשהו אופן. אני חושבת שאת גם יוצרת גם טראומות. נכון, טראומות. זאת אומרת, כל מערכת יחסים משאירה בך איזושהי שריטה. דיברנו על זה בתחום של הדיאטות, שכל דיאטה משאירה בך איזושהי שריטה, אז אותו דבר, מערכת יחסים משאירה בך איזושהי... ואז מגיעה לדבר האמיתי, והמון פעמים את הורסת את הדבר האמיתי, כי יש לך כל כך הרבה טראומות מהעבר, ואני רואה את זה אצל המון לקוחות שלי. אני מתה על הבטולי הזה. אני מתה על זה שזה היה הראשון לשתיכם, וזה היה ההתרגשות הראשונית, וזה נכון שזה אולי לא האידיאל בעולם של היום, של האפשרויות הבלתי מוגבלות, ושל, את יודעת, שפע. דווקא שם אני חושבת שזה מושלם, שזה כאילו בטולי, וזה ראשוני, וזה, אוקיי, אני רוצה א', ב', ג' בחיים, אתה רוצה ג', ד', ה', מתאים, מסתדר, מה צריך מעבר? אני נמשכת עליך, אתה נמשך אליי, הכל הרי יקרה. בוא נכיר. האמת שזה מוסיף, אני מסכימה איתך, אני חושבת שאם הייתי שוכבת עם פחות גברים לפני, אולי הייתי יותר מתלהבת מסקס היום. היום מרוב כבר ששכבתי עם גברים, אני באה ואומרת, יאללה, די, סתום את הפעופים מהפרצוף. את רואה? לא, אבל היא צודקת. זה נכון. בוא נדבר על סקס, בסדר? זה נכון, אבל. יהרגו אותי רבנית. תקשיב, בוא נדבר שנייה על מיניות. אני רוצה לדבר איתכם על המקום הזה של ההתרגשות מדי חודש בחודש. גם אמרתי את זה לירדן, אני לא מניחה לה. אמרתי לה, את תתחתני, את תשמרי טהרת המשפחה, כי מה זה בעצם עושה? אני רוצה להסביר לכם איזה מנגנון הקדוש ברוך הוא עשה בעולם מטורף. אגב, מנסים להעתיק את זה, אנשים לא יהודים מנסים להעתיק את זה, הם לא מצליחים, כי אם זה לא כאילו מצווה, אתה לא יכול לשכפל את זה. יש מנגנון מטורף שקורה כשנשואים, שזה שבועיים, מה שנקרא, הכל מותר, כיף חיים, בשלב מסוים, בואי, אנחנו מתעייפות, די, כאילו, איך אמרת, עוף לי מהפנים, די, נמאס לי ממך, וגם המנגנון הוא מנגנון מדויק עם התחושות שלנו, של עד כמה אנחנו נמשכות לגבר, ועכשיו את צריכה את השקט שלך, ואז יש מחזור, ובתקופה של המחזור, שאישה היא נידה, זה מלשון ידידה, היא מתכנסת בתוך עצמה, היא תנידה את השקט שלה. עכשיו, לפעמים אנחנו חושבות שהמחזור זה 7 ימים, ואז כאילו הכל בסדר. לא, ב7 ימים הבאים, הרחם נבנית, המעטפת של הרחם נבנית, ואת מתחילה להשתוקק ב7 ימים שאת נידה, את לא בא לך על גבר בכלל. אחרי זה, ב7 ימים הבאים, את מתחילה להשתוקק. כאילו, המנגנון הזה הוא סופר מדויק, ואז ב7 ימים האלה את מחכה ומחכה. עכשיו יותר מזה, אנחנו גם לא נוגעים, אנחנו לא מעבירים כוס מיד ליד, אנחנו ברמה של אסור לא לעשות ככה, המיטות שלנו נפרדות, ואז מה שזה יוצר, זה כאילו את מותחת חבל, זה כמו מגנט, את מותחת, וכל חודש ליל כלולות, דיברנו על ליל כלולות, כל חודש, ליל כלולות, ברמה של את הולכת למקווה חוזרת. תחשבי אבל שזה עם אהבה, ותשוקה, וגעגוע, הוא מחכה שבועיים, הוא לא יכול לגעת בך ככה. ממש, זה כאילו, עכשיו, נגיד עם איזה, ואז זה חשמל, כאילו אפילו הנגיעה הכי קטנה,
זה מנגנון שהקדוש, תבינו איזה כיף זה להיות יהודים. עכשיו, יש אנשים לא יהודים שניסו לחכות את זה, אמרו בוא נעשה שבועיים, אבל הם החליטו מתי שבועיים, ולא עובד, למה? כי כשאתה מחליט מתי, אז זה לא עובד, זה כמו שאני אחליט, שבת אצלי זה היום, יום ראשון. לא, חבר'ה, שבת זה שבת, הקדוש ברוך הוא יודע מתי זה שבת, משהו מיוחד קורה בשבת. לא משנה, גם אם אתה לא שומרת שבת, את מרגישה את השקט הזה, את מרגישה פתאום את הרוגע הזה ואת השביזות של יום א'. אז אותו דבר זה השבועיים האלה. אמרתי לה, אני לא מוותרת לך. את תתחתני. את צריכה לעשות שיחה לגל, זה לא אני הבעיה. גל הוא לא הבעיה, מבטיחה לך. גל הוא הבעיה. לא. וזה הוא הבעיה. לא, שתדעו שאישה, אני מלווה מלא נשים, שהן כאילו, אתם יודעות, כבר מתקרבות כזה, הן לא דתיות, אבל הן מאוד אוהבות, והן הולכות למקווה, והן יודעות לעשות בחוכמה. ממי, וזה, עוד יום. יודעות איך לעשות את זה, בשביל, ואתם לא מבינות, אימא לאיזה מתנה זאת לזוגיות. כאילו, אם אנחנו רוצות באמת לשמר זוגיות, המתנה הפשוטה הזאת, שהיא כבר בילדין במערכת שלנו, היא גם נורא בריאה לנו, בגלל שאנחנו... אגב, דיברת על העניין על המנגנון, אז המנגנון מבחינה הורמונלית, בגלל שאני מלמדת אותו ומעבירה אותו הלאה, הוא מדויק, כי בתקופה של הביוץ, אישה היא פייר, הכי מיוחמת. כאילו, אני מדברת הכי פתוח, נכון. הכי חרמנית, נכון. הכי רוצה. נכון. אז כאילו, כשאת מדברת על למתוח את החבל, אז באמת, את מחכה ומחכה, ואצלכם, הקיצוניות הזאת של אפילו לא להעביר כוס אחותי, זה עוד יותר מדליק. נכון. כי כאילו... אסור, נכון, אסור. מה הם אסורים עם טאקו אחותי? כשאומרים לך אסור, בא לך את זה יותר. יגידו, עכשיו בדיאטה אין שוקולד. כל שוקולד שאת תראי, ייפתחו לך העיניים. ככה זה אותו דבר פה. ממש, מתה על זה. ממש. אוי, אתם לא מבינות, תקשיבו. אבל הפודקאסט הזה חוזרת, היא באה עם זה. ניסיתי, בעלי לא היה בעד, אבל תקשיבי, אני מתה לעשות. לא משנה מה, ליטל, תקשיבי. הלב שלה לא ממושמע. הלב שלה. לא משנה. תקשיבי, תעשי את זה, אני אגיד לכם. גם לי קשה, כן? זה לא דבר נכון. תהיו חכמות, לפצות בזמן שמותר. אני אגיד לכם מה קורה. כאילו, אז מותר. ואז מתי שמותר כבר לא בא לנו, ואנחנו עייפות, וכבר זה וזה. ואז אנחנו צריכות להיות חכמות, אנחנו צריכות לייצר אצל הבעל מנגנון כזה שהוא יבין ששווה לי, כי אז האישה נותנת את כל כולה בזמן שטוב, אבל שמה זה באמת דורש אותך, כי כשאת עייפה, אז את מבינה שלא יגיד, גם פה אסור, גם פה עייפה, גם פה, את מבינה? כאילו צריך גם להתכונן לזה ולתת לו את ההרגשה של... כן. בזמן שמותר, אז תהיי שמה. בזמן שאסור, קחי את הזמן שלך, את מבינה? ותייצרי את זה. אני רוצה מקוואות אחרי הפודקאסט הזה, אני רוצה בנות אני אעזור, באמת, מי שפה רוצה לדעת, ובשיא הרצינות, ירדן, תפני בנות אליי, מי שרוצה לדעת איך עושים את זה, ואיך עושים את זה, ובסוף זה לא באמת סוף העולם, ותקשיבו, מקוואות היום, הם כאילו... נכון, יש לי ליד הבית, מטורף, ספא, מהמם, את לעצמך. יערות הכרמל היום. כן. תקשיבי, זה חוויה, אמיתי, זה כיף. אז אני רוצה שאתם רק מקווה, קחו את זה. אני בעזרת השם... ולאני לא יודעת, שתדעו. תתחתן, אני אומרת לגל... כן. אז זהו, לא מושכים יותר. גל טבעת. גל טבעת. הבעיה זה לא גל, הבעיה זה... גל הוא לא הבעיה. היא הבעיה. אין בעיה, בוא נראה, תוכיח את עצמך, תסתדר רגע על עבודה, תתאפס על החיים. את יודעת שבעלי רוב הזמן באמת לא הסתדר עם עבודה, כי זה אנשים מאוד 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 אומנים, כאילו בעלי לצורך העניין. ולקח זמן עד שהוא מצא את הנישה שלו, את מבינה? אני וגל כבר עשינו הסכם, אמרתי לו, תקשיב גל, צריך להיות כנים. אתה כסף לא תביא הביתה. אתה לא יעיל בתחום הזה, אתה פשוט לא חסר תועלת בנושא. אבל יש לך סבלנות מפה עד לפלן עובדה, בגלל זה אתה גם יוצא איתי. מדהים. הילדים עליך, ואל תפנה אליי אפילו. מושלם. אני כשאני חוזרת הביתה, אני אתפנה לזה. מושלם. ילדים נותנים לי שעה אחת, שעתיים איתם, אני צריכה חופש שבוע אחר כך. בסדר גמור. אז מה הבעיה? אז הנה, סיכמתם, תתחתנו. נכון, אבל רגע, אני רוצה לראות שלפחות הוא משתלב בתחום של ילדים, שיוכיח שהוא יכול לסבול אותם לאורך זמן, למה אני שומרת על האחיינים של אחותי, באמת יום אחד היא ביקשה ממני עזרה, באתי לשעתיים, אחרי השעתיים האלה הייתי צריכה שבוע מנוחה. אחותי זה האחיינים שלך, שזה הילדים שלך זה יהיה אחר. גם הם יראו אותי אחר כך שבוע מנוחה, אני עם כל האחריות הזאת לא בנויה. בוא, אני רוצה להגיד לך משהו, למה את חושבת שאת לא בנויה, וזה לכל הבנות שחושבות שהן לא בנויות, כי את עוד לא ילדת. זה עוד פעם, למה את מפחדת לקפוץ למים? כי עוד לא קפצת למים. כשתקפצי למים, זה כמו אישה שמפחדת ללדת. כשאת תלדי,
הקדוש ברוך הוא יהיה איתך ואת תדעי ללדת. כשיהיה לך ילד, את לא יודעת, אנחנו לא יודעים לגדל ילדים, עד שאין לנו ילדים. אז עכשיו את לא יודעת, וזה גם בסדר. לא, אני יודעת, אחותי הכשירה אותי, אל תראי את זה ככה, נצלנית רצח. נשמה, זה לא אותו דבר. חכי כשיהיו לך את הילדים שלך, חכי שתקומי להם בלילה, אז את תביני מה זה להיות אימא, ואת תראי שזה בילד-אין במערכת שלך. ומה שאת חושבת על עצמך היום עם ילדים, ישתנה, ואת תבואי להגיד לנו דברים אחרים אז. זה נכון, במה שהיא אומרת, זה נכון. לא, בנות, תכלס, לא לפחד, קפצו למים, הכל בסדר, הכל יהיה בסדר, ממה אנחנו מפחדות? גם ככה אי אפשר ליפול. אז מה הבעיה? איך אני אוהבת את הגישה שלך. כן, נכון? חתנו, תלדו ילדים, תקפצו למים, תפתחו עסקים, תעשי מה שאת אוהבת, תהיי מחוברת לחלום ולחזון הזה, אי אפשר ליפול. את רוצה כותרת לפודקאסט? אי אפשר ליפול. אי אפשר, אנחנו כל הזמן מחוברים לקדוש ברוך הוא. אז אנחנו נפרדות עם המסר החזק הזה. זה נכון, זה חתיכת מסר. ובעזרת השם, שכולכן תעשו את הקפיצה למים, ואיך אני תמיד אומרת, יותר חשוב מלקפוץ, זה גם ללמוד לשחות. כל עוד את יודעת לשחות, אין סיבה שיקרה משהו. ממש ככה, ממש ככה. ולהאמין, כמו שאמרת, שיש מישהו מחזיק אותך. לא יכולה לתבוע, את לא יכולה ליפול. לא יכול לקרות לך כלום. אי אפשר ליפול. שזה המסר. אגב, דיברת על זה יש בתוכנו חלק אלוקי, נכון? נכון. אז כשאת סומכת על בורא עולם, אני מניחה שזה גם אומר שאת מאמינה בעצמך, ואת סומכת על עצמך. ממש ככה, ממש ככה. את רוצה שאני אגיד לך מילה על לסמוך על עצמך, בגלל שזה פודקאסט על להאמין בעצמך? בסוף, היכולות שלנו הן אינסופיות, באמת. נכון. רק אנחנו מגבילות את עצמנו, וכשתקפצי למים, פתאום יתגלו בך כאלה כוחות וכאלה יכולות, תגידי מלא, כאילו, אני, מאיפה? איך זה הגיע לי? איך זה קרה לי? ואז היכולת שלך לקפוץ למים ולגלות את הכוחות האלה בתוכך, תהפוך להיות כמו, כל פעם את עולה לשלב חדש ולשלב חדש. אז אפילו לא תאמיני בעצמך, פשוט תקפצי למים, ופתאום תגלי שאין לך ברירה, את חייבת ללמוד, לעשות, לדבר, לשווק, כן, כל דבר שצריך, ברגע הנכון, בזמן הנכון, תגלי שאת מסוגלת. איזה מהממת. איזה מסר. והדבר היחידי שמפריע לנו זה אנחנו עצמנו. איילת, איזה כיף שהיית פה היום. איזה כיף שהיית פה, עם כל האמונה, עם כל אני לא אקרא לזה דת, כל היהדות והיופי שביהדות שהבאת כאן לפודקאסט, העצמת אותנו, וחתרת בנו אמונה. איזה כיף. ורצון למקווה. יש, זה שהוא חתונה. חתונה. גל? חתונה חובה. איפה גל? יאללה, היינו עכשיו. איפה גל? בעבודה, איפה גל? אז מה את אומרת שהוא לא יודע לעבוד? יודע לעבוד מצוין. לא, עכשיו, אחרי שעשינו את זה, הוא החליט שהוא הולך לחינוך. יופי, טוב מאוד, נשמה שלי. מה אמרנו, תפסיקי, תני לו את הקצב התפתחות שלו. נתתי לו, הוא מצוין בזה. ברוך השם, אל תדאגו, הכל יהיה בסדר, נשמות, תודה. ירדן אוהבת אותך. תודה רבה על הכל. ליטל, תודה נשמה שלי. תודה לך. תצליחו בענק, תעזרו למלא מלא מלא בנות, ויאללה. תודה, אהובות שלי. אוהבת אתכם. חיים לחיים, יום ניסים. יום ניסים.